איך הפכה ירושלים מקודשת בעיני המוסלמים? שלום לך, דוקטור קדר. שלום וברכה. אז ספר לנו, איך הפכה ירושלים למקודשת בעיני המוסלמים? על פי המסורת האסלאמית, הכיוון התפילה הראשון היה על ירושלים, האסלאמי. זה מתוך רצון של מוחמד, למשוך כמה שבטי יהודים שחיו ליד מדינה, אבל זה לא עבד. ואחרי שהוא הסתבך איתם וחיסל אותם ושחט אותם ולקח את הבנות שלהם, הוא הפנה את כיוון התפילה חזרה למכה או למכה וקידש אותה, ובזאת הפנה את אחוריו לירושלים, ובזאת תם פרק ירושלים. זאת אומרת, הייתה תקופה מסוימת שבאמת ההפניית ההשתחוויה הייתה לירושלים. כשנה וחצי לאחר ההיג'רה, לאחר שהוא עבר ב-622 למדינה, זה כנראה היה אז. ובזאת תם פרק ירושלים בחייו של מוחמד. לאחר שהוא נפטר ב-632, כבשו את כל האזור, את אזור סוריה, מה שהיום סוריה, עיראק, מצרים, ובגלל מרד שהיה באסלאם, היה במכה בשנת 682, 50 שנה אחרי שהוא מת, לא יכלו אנשי סוריה לעלות לחאג' לירושלים, וחיפשו מקום אלטרנטיבי לחאג' ולקחו את ירושלים, כמו שאתה מקודש. לא יכלו לעלות לחאג' במכה, אתה מתכוון? במכה. כן. ואז הם מוצאים כחלופה את ירושלים. לקחו כאלטרנטיבה את ירושלים, כיוון שאם הייתה קדושה ליהודים וקדושה לנוצרים, אז היא גם תהיה קדושה למוסלמים, למה לא? זה הסיפור. אבל בשביל להצדיק את זה, את הצעד הזה, שהוא היה צעד רדיקלי וחשוב, אז החליף של אותה תקופה, יזיד, הוא ובתי דינו המציאו כל מיני סיפורים על ירושלים, כאילו שנבנת 40 שנה אחרי בריאת העולם, וכאילו שאליה היה המסע בלילה של מוחמד, זה מה שנקרא לסרר על סיסו המוזר. הסיפור עם הבורק, כאילו שזה היה לירושלים. וגם חיברו אליה את הסיפור של מצוות התפילה באסלאם, כאילו אליה ולא למכה. זאת אומרת, הם ניסו לנפח את הערך של ירושלים בעיני האסלאם בשביל להצדיק את העובדה שירושלים היא מקום היה לחאג'. מאחורי הדברים היה גם הרעיון של לקדש את ירושלים לאסלאם, כדי להוציא אותה מהיהדות והנצרות, כי האסלאם בריאת עצמו רואה את עצמו כדת שבא לעולם של להחליף את היהדות והנצרות, לא בשביל לחיות כתף על יד כתף יחד איתם. וברגע שהוא מוציא את ירושלים מתחום היהדות והנצרות, הוא בעצם מוציא את הלב משתי הדתות הללו, ששתיהן קשורות כך או אחר לירושלים. עוד סיבה טובה למה שהמוסלמים עמלו במשך הדורות על הסיפור הזה, כדי לבסס את הלגיטימיות של האסלאם על חשבון הדתות הקודמות. בפועל, בגלל שזה עניין פוליטי, השיעים שהיו מתנגדים לבית אומיה שקידש את ירושלים, לא רואים בירושלים עיר מעבר לכל עיר, עיר קדושה יותר מאשר כל עיר אחרת. אצלם המקום השלישי בקדושתו זה נג'ף, העיר בדרום עיראק, ששם קבוע עלי בן אבי טאלב, המייסד של השיעה. מה שעוד מוכיח שהסיפור של ירושלים הוא סיפור פוליטי, מכיוון שהפלג השיעי לא מקבל את זה, וכל הפילוג בין השיעה והסונה הוא פילוג פוליטי. אהה, זאת אומרת כשאתה מנתח דווקא את ההתנהלות השיעית, אתה מבין בעצם שהכל זה המצאה. כן, מכיוון שכל הפרישה של השיעה היא פרישה פוליטית, ולכן השם אל-קודס הוא בעצם עוד הוכחה לזה שירושלים הייתה מקודשת ליהודים דווקא. אל-קודס זה קיצור של שם יותר רחב, הבית אל-מקדס. שכך היה שמה של ירושלים בזמן בית ימי הביניים אצל המוסלמים. איפה מופיע על בית אל-מקדס באסלאם כשם של ירושלים? בית אל-מקדס נכנס בגלל מתרגמים יהודיים שקראו לה בשם הזה, כדי להנציח את בית המקדש, את זכר בית המקדש. תראה, יש אפילו סיפור על אחד מהיועצים היהודיים של מוחמד שהאריך ימים אחריו, והוא בא לירושלים יחד עם עומר בן אל-ח'טאב, החליף השני שכבש את ירושלים. הם נכנסו להר הבית, כך מספר הסיפור האסלאמי, אז אותו יהודי, כעב היה שמו, הוריד את הנעליים
אז אומר לו החליף, מה אתה מוריד את הנעריים? היהדות כבר בטלה והמקום הזה כבר לא קדוש. אבל זה היה בשנת 636 או 7, לפני שהיה מרד ולפני שקידשו מחזרה את ירושלים. אבן תימיה, הפוסק האסלאמי הגדול שחי במאה ה-13, טען שכל קדושת ירושלים באסלאם זה מזימה יהודית, שזה נכנס לאסלאם בדלת האחורית בגלל היהודים. זאת אישים את היהודים בדבר הזה. כדי מה? כדי להעיב על קדושת מכה ומדינה? כדי להגדיל את ירושלים על חשבון מכה ומדינה, על כל פנים כדי להכניס אלמנטים יהודיים לתוך האסלאם, כדי להפוך אותו לדת יותר קרובה ליהדות. וככה הוא טען, וצריך לכן להוציא את הסיפור הזה של ירושלים מתוך האסלאם. אז אתה יכול להסביר לי, אחרי כל מה שאתה אומר כרגע, כשברור לכולנו שרק בשנת 600 והתחילו כל התנהלויות האסלאם, אני רוצה להבין את ההיגיון הלוגי בטענות של המוסלמים, שהם קדמו ליהודים, הם קדמו לנוכחותם, קדמה בירושלים, כל מיני טענות שכאלה שמופרכות סתם מסדר העניינים הכרונולוגי. היגיון, איך מסבירים את הדבר הזה? יש להם בעיה, לאסלאם יש בעיית לגיטימיות. מה אתה עושה בעולם אחרי שכבר אנחנו מכירים את היהדות והנצרות? מה הוספת עליהם? ומעניין שדווקא הטענה הזאת מתועדת בקוראן, שבני שבטו של מוחמד טענו כלפיו שכל מה שהוא עושה זה הוא ממחזר את הסיפורים של הקודמים. ככה בציטוט מהקוראן, הסתיר אל אוולי. אז היה צריך למצוא איזשהו משהו שישמיט את הקרקע מתחת לה, דתות הקודמות, כדי לבסס את הלגיטימיות של האסלאם על חשבונם. שעל לא הייתה לאסלאם שום בעיה לבנות בתים או בתי עבודה, כן, מסגדים, על כנסיות ועל על בתי כנסת. בדמשק הם עשו את זה, המסגד המרכזי הוא בנוי על כנסייה. באיסטנבול לא מעט מסגדים בנויים על כנסיות שהיו קודם לכן של האימפריה הביזנטית. בספרד הם עשו את זה, יש רואים יפה בקורדובה ובמקומות אחרים. איך מסגדים נבנו בכנסיות ועל כנסיות ובמקום כנסיות. כך שבעניין הזה, היות שהם לא יחסו שום חשיבות לדתות הקודמות, הם ירשו לעצמם כך להתנהג לבתי הקדושה של הדתות הללו. בית אותו דבר, גם כיפת הסלע שנמצאת במרכז המתחם, גם היא בנויה על כנסייה עתיקה. כך שכל הסיפור האסלאמי מול הדתות הקודמות זה ניסיון להשמיט את הקרקע מתחתן כדי לבסס את הלגיטימיות הבעייתית למדי של האסלאם. בעיות, מסתבר שיש להם בעיות שצריך איפשהו לאמת אותם איתם. תראה, תשמע, פה מדובר בדעת בדואית שהם כל הזמן התקנאו ביושבי הערים ויושבי הארצות המפותחות, וכל הזמן ניסו רק להשפיל אותם כדי להראות שהם הבדואים טובים יותר, למרות שהם בעצמם יודעים שהם... אז נעשה בצורה מאוד, לא הייתי אומר, מי יודע מה, מתוחכמת. הנצרות טוענת גם היא שהיא החליפה את היהדות, אבל היא עושה את זה בצורה קצת יותר מתוחכמת, היא לא שוללת היסטוריה קודמת, יש איזשהם כללים שכנראה... תראה, מה זה לא שולל? בשבילם אברהם אבינו היה מוסלם, ודוד ושלמה היו מוסלמים. איך? לוגית אני שואל, איך אפשר לטעון בדיוק את הטענה הזאת כאשר מוחמד צץ רק ב-600 ו... זה פרט טכני. כל מי שמכיר את הקדוש ברוך הוא ומכיר בעובדה שהוא אל יחיד, אז הוא מוסלם, הוא לא יהודי ולא נוצרי, זה כתוב בקוראן. אתה מבין, ככה עושים קפיצה אחורנית כדי להראות, אנחנו, או שהם, נגיד, הם קובעים את כללי המשחק ההיסטורי על פי הראייה שלהם. בסדר, זה האסלאם, וכך דרכו, וכך צריך להבין את העניין הזה. אהבנו את זה או לא אהבנו את זה, זה המצב.